חבר'ה, תקשיבו, זה לא לעניין שאנחנו נפגשים פעם בחודש. תחליטו, או שאתם רוצים להיות להקה רצינית, או שאתם רוצים לשחק פוקר כל היום. שמע אחי, זו הייתה מפלגה מטורפת, באמת שאתה יודע... טוב תפה כבר, לא מעניין אותי מה פוקר המזדיין הזה, בדיוק על זה אני מדבר. יאללה, בוא נתחיל לנגן. 1, 2, 1, 2, 3, 4. רציתי רק... זה שנייה. הלו. יאללה, שתוק, מה חלש? אתה לא היית נכנס עם הסקינג. מי מוביל עכשיו? מה? בונה, אבל כשהלכתי לא היה לו בכלל שיפים. בן זונה, קיבל צבע בריבר. אף, תנתק את הטלפון, נו. ביקשתי. יאללה בן אדם, אני מוכרח סיים. בום עליך, תראות. בדיוק על זה אני מדבר. יאללה, בואו נתחיל לנגן. 1, 2, 1, 2, 3, 4. רציתי רק... תגיד, בבילי, צבע מנצח פולאוס או פולאוס מנצח צבע? סבתא שקט, אמרתי לך שאנחנו מקליטים. טוב, סליחה, אני ב-all in. נו מה יהיה? מוכנים? פעם אחרונה. 1, 2, 1, 2, 3, 4. רציתי רק לקנות... יש! תן לי צבע. קנטה? לא. בוא נקנטה בגדול. איזה נפסיך מלכה קינגס. באמת נשבר לי מכם לגמרי. אם אתם רוצים, פרק את הלהקה וזהו. אנחנו צריכים להיות מתואמים. מה, סוטין כאילו... יופי, נורא מצחיק. מה נסגר עם המשחק המסריח הזה? ואיך הוא הצליח להרוס לכם ככה את החיים? אני שונא אתכם. אני שונא. זהו, פעם אחרונה. באמת פעם אחרונה עכשיו. 1, 2, 1, 2, 3. רציתי רק לקנות את... בבילי, אני צ'יפ לידר! אמרתי לכם שהפוקר הרוס לכם את החיים. רציתי רק לקנות את הצבע, בסוף לקח אותי עם זוג 7, וכשנכנסתי all in עם רצף היה לו פול והלך לי הכסף.